ערב טוב וברוכים הבאים למשכן לילה. היום יום חמישי, איזה כיף, עוד מעט סוף שבוע. אני אישית מעריך שבסוף השבוע הזה נאמר מילה אחת יותר מכל המילים בשפה העברית. לא שבת שלום, אלא חסינות. אז מה שלומך, אדוני ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו? זו הפעם הראשונה מזה המון זמן שאתה רק ראש הממשלה ולא עוד איזה מיליון תפקידים. מה קרה? התפטרת, כך שמעתי, מכל תפקיד אחר בו החזקת שנים. אתה פתאום לא שר העבודה, הרווחה והשירותים החברתיים. אתה גם לא שר התפוצות. נראה לי שזה הכל בגלל החסינות. תשמע, היות ואתה מבקש חסינות, כי אתה טוען שכתב האישום הוגש בחוסר תום לב, אני גם רוצה לבקש חסינות ברשותך, אבל אני רוצה לבקש חסינות ממך ומנבחרי הציבור שלא פועלים בתום לב. והנה הסיבות לבקשת החסינות של אזרחי מדינת ישראל. אנחנו מבקשים חסינות מכם נבחרי הציבור, כי זו כבר השנה מי יודע כמה שדוח ה-OECD מגלה את מצבה של מדינת ישראל במלוא מערומיו. אנחנו מספר שניים ברמת העוני של ילדים מקרב מדינות אלו, שניים רק לטורקיה. 30% מהילדים בישראל הם עניים. שתיים, אנחנו מבקשים חסינות מכם נבחרי הציבור, כי שיעור הקשישים העניים בישראל שוב עלה. מ-17.2% ל-18.8%. וחלק גדול מדי מקרבם שוב יצטרכו לבחור בין מזון לתרופות לחימום. אנו מבקשים חסינות מכם, כי אנו רואים את מצב מערכת הבריאות בישראל. שעות של המתנה בחדרי מיון, מתמחים שעובדים עד לזרה, אחיות שקורעות תחת העומס ומקבלות שכר מגוחך, חולים במסדרונות. וכל זה קורה במדינה בה השתתפות המדינה בהוצאות הבריאות היא מבין הנמוכות בעולם המתועס, ולעומתה הוצאת האזרחים על בריאות היא מהגבוהות בעולם זה. אנו מבקשים חסינות מכם נבחרי הציבור, כי המצב על הכבישים הוא בכי רע. השנה נהרגו בתאונות דרכים 349 בני אדם. מקום המדינה 34,091, מתוכם 5,134 ילדים. רק השנה הייתה עלייה של 10% במספרי ההרוגים. ואתם מדברים על טרור? זה טרור! אנחנו מבקשים חסינות מכם נבחרי הציבור, כי מצב התחבורה הציבורית הוא בכי רע. הרכבות לא עובדות, אוטובוסים זה ביזיון אחד גדול, ואתם רק מעודדים עוד ועוד מכוניות על הכביש שיוצרות עוד ועוד פקקים, זיהום אוויר ולחץ מיותר. מעניין, למי זה טוב המצב הזה? אנחנו מבקשים מכם חסינות, כי אתם יוצרים פערים בין אוכלוסיות שונות באוכלוסייה, כי אתם זורים שנאה בעיני הציבור. מזרחים אשכנזים, חלוצי השכונות לקיבוצים, מתנחלים פריפריה, ערבים יהודים, נשים גברים, להדבק לעומת סטרייטים. נמאס, כולנו בני אדם. אנחנו מבקשים מכם חסינות, כי אתם עושים קומבינות על הגב שלנו וזה נמאס לנו. והנה חלק מהקומבינות, עסקת הגז עם תשובה. מינוי מבקר המדינה, מתניהו מעלים הדוחות אנגלמן. הקשר המלוכלך בין אפי, החבר הטוב שלי נווה, לאיילת, אני אמנה את החבר'ה לבית המשפט העליון שקד. שר הרווחה וסגירת מעונות היום לנערות ונערים חוסים שהביאה למותם של כמה נערים ונערות, ועוד ועוד ועוד. האמת, נמאס לנו מכם. ואולי במקום לבקש חסינות בבחירות הקרובות, פשוט לא נבחר בכם ונשלח אתכם לכל הרוחות ויבוא לציון גואל. כי מה אנחנו מבקשים? שפשוט תשרתו אותנו הציבור, כי מגיעה לנו מדינה טובה יותר? זוהי דעתי ואני תומך בה. אנחנו נמצאים בכל המדיות החברתיות. כנסו לפייסבוק שלנו ותעשו לנו שיתוף או מסיבת צפייה, כי זה הכי שווה. תעקבו אחרינו באינסטגרם וגם בטוויטר, וכמובן, תודה רבה לתמי שמע על התרגום לשפת הסימנים. לא כדאי לכם לזוז, משכן לילה יום חמישי, מעברון ומתחילים. חוזר עוד שבוע או שבועיים או יותר, זה חוזר
זה עצוב כשזה חולה וכשזה עובר אך זה חוזר כמו ספינה המפליגה עד אין סוף אבל אלף אוניות במקומה שבות אלינו אל החוף ערב טוב, מה שלומכם? אנחנו שמחים שאתם איתנו פה, אצלנו בחוץ, אני לא יודע, גשם, לא עוד גשם, לא. עוד לא גשם. יאללה, ירושלים, לא רוצה גשם, הפקקים, חבל הזמן. אבל אני לא אכפת לי, אני באתי מתל אביב הגשומה והפקוקס, זה עוד יותר גרוע, ואני שמח להיות בירושלים. שמח שאתם איתנו פה, ואנחנו מתחילים לדבר על הנושא אולי הכי חשוב. והייתי באולפן, בואו אני אציג את החברות שלי. קודם כל, אור סרי, מה שלומך? בסדר גמור. אהבתי את הצבע של החולצה. תודה רבה, זה ככה ברוח העשור. ממש להפועל תל אביב? הפועל באופן כללי, ברוח העשור, שיהיה לנו עשור אדום, הלוואי. גם ניצחנו נקווה. בסוף שבוע האחרון, קראנו אותה, מה זה ניצחנו? 1-0. אני זה לא אחד מהניצחונות הגדולים, שאת לא טוב, יודעת. טוב, אז כל הכבוד, כל הכבוד, אני תומכת. ואני אגיד לך שאני היום ניסיתי לראשונה את הרכבת מתל אביב לירושלים. נו, נו, נו. וזה טיל, מומלץ בחום. איזה יופי. תהנו, כל טוב. הכבוד. משהו טוב שעשו פה. רשמת לי. כן. אני מתחיל לחשוב על זה. לראשונה איתנו. אורלי רפפורט, אשת תקשורת, ערב טוב. נעים מאוד, ערב טוב. אני גם הגעתי מתל אביב עכשיו, אני קצת חוששת אחרי מה שאמרו לי כאן על הפקקים הביתה, שמעת על זה? לא, הביתה נקי. הביתה נקי? כן. לא יודעת, אין מחאה, לא חוסמים לנו כבישים, לא זה? לא, אז ככה, יהיה בסדר, מפתיע. ברוך השם, תגלי. ברוך השם. ועוד אחת איתנו לראשונה פה, צופיה נהון, בעלת עסק לקשרי ממשל ויחסים בינלאומיים, מה שלומך? ערב טוב. זה נשמע כמו בית ספר, כאילו אני רגיל ללמד בבית ספר לממשל וכן. מה שלומך? מצוין, מצוין. יופי. אני הגעתי דווקא פה מקרוב 10 דקות מכאן, אז... אז אנחנו נזמינים אותך יותר. אז צריכה לפקקים. זה הקלאב, זה יתרונות הקלאב. ולא בפעם הראשונה איתנו, ובטח גם לא באחרונה, במיוחד בתקופות האלה שהכל מתטרף פה, בהירה ברדוגו יועצת אסטרטגיות לקשרי ממשל. מה שלומך בהירה? סבבה. מה התקדמנו בטבלאות של השקורים? התקדמנו, התקדמנו. טוב, אז אנחנו, תשמעו, אני חושב שאולי כאילו זה הנושא הכי חם, מילת השבוע או הסוף שבוע של החסינות. אני אתן לחברות החדשות פה כאילו first dibs. ברשותך, אורלי, בואי נתחיל איתך. ראש הממשלה בנימין נתניהו אומר או לא אומר, כן, אבקש, לא אבקש, פתאום הוא אומר, הנה אני בא לכנסת לבקש חסינות. ועולה שאלה, זה ספין או שזה אמיתי? תקשיב, קודם כל, בקשר לבקשת חסינות היא לגיטימית לחלוטין. אני לא חושבת שיש עוד הרבה אנשים שיערערו, אם מותר לו, אסור לו לבקש חסינות, מותר לו, הוא גם צריך, הוא מגן על עצמו, זה משהו שהוא צריך לעשות. מבחינת הזיגזוגים, זה משהו שגם בימין לא כל כך אהבו, אמרו, טוב, בסדר, אתה רוצה את החסינות, תגיד שתבקש זה. להגיד, לא, אני לא אבקש, ואז כן לבקש, זה משהו שהיה נראה קצת פחות טוב. מבחינת החסינות, לדעתי, לגיטימית, היא ראויה, חבר כנסת מגיע לו חסינות. דבר שאנשים שוכחים בדרך כלל שמדברים על חסינות, זה שהוא יעמוד למשפט בתום כהונתו בתור חבר כנסת. אני בספק אם ייתנו לו חסינות מהותית ולגמרי יורידו את הסיפור, את כל הסיפורים מהשולחן לחלוטין. ואני רוצה גם ברשותך להגיד משהו אחר, כאילו, כן. אז מי שמותר לו, ברור שמותר לו, אין דיון על זה, תכף הם יעלו לנו את הוידאו של מה שהוא אמר. מותר לו זה ברור, השאלה שלי זה למה כל הזמן הוא אמר אין כלום כי לא היה כלום, הגיעה השעה, ועכשיו הוא אומר, אני רץ לחסינות. בגלל שכרגע הוא צריך לדחות את המשפט, הוא רוצה להיות ראש ממשלה שוב, ויש סיכוי סביר מאוד שהוא יבחר להיות ראש ממשלה שוב, לנהל משפט תוך כדי שאתה ראש ממשלה, זה משהו שהוא לא, נגיד, זה לא פיקניק. אם אפשר לדחות את זה לאחרי שהוא יסיים, מה טוב? אני אקח אותך עוד צעד אחד קדימה בשאלה הזאת. אוקיי, אז מותר לו, הוא רוצה לגמור, הוא רוצה בחירות, הוא רוצה הכל, זה קשה. 3 תיקים וכו' וכו'. תכלס. זו הפעם הראשונה שבנימין נתניהו נותן את הגרון שלו לאנשים אחרים. בוא, הכי פתוח שאפשר. לא משנה איך תהיה הוועדה, הגרון שלו בידיים של ימינה, ימין, איך שלא קוראים להם, תכף אנחנו נדבר על מה הם מקבלים. הגרון שלו בידיים של ליברמן, הגרון שלו בידיים של הבית היהודי, הגרון שלו בידיים של כל מי שהוא לא אוהב. איך הוא מוכן לעשות כזה דבר? קודם כל, אני לא חושבת שהגרון שלו נמצא בידיים שלהם, הגרון שלו נמצא בידי החוק, והחוק הוא נורא ברור במקרה הזה. זאת אומרת, חוק החסינות הוא נחקק ב-1951. נכון. הוא עבר תיקון ב-2005, וחשוב מאוד להבין נכון. את המהות של התיקון הזה. החוק לפני היה כללי, חסינות כללית לחברי כנסת.
כיום, אחרי התיקון, החוק בעצם מתחלק לשתיים, למהותי ולדיוני. המהותי ללא ספק אין לו קשר, כי מדובר על התבטאויות. הדיוני הוא השאלה, ולסעיף של החוק הדיוני, של החסינות הדיונית, ניתנו ארבעה קריטריונים שצריך לענות על לפחות אחד מהם כדי לקבל חסינות. לפי לשון החוק. אני אגיד לך, אבל את הולכת ללשון החוק, ואני עוד הפעם רוצה ברשותך להזכיר לך. לא יושבים פה משפטנים, יושבים פה פוליטיקאים. עכשיו, את רוצה שאני... שחקקו את החוק. כן, נכון. ואם כוונת המחוקק הייתה... את רוצה רגע נעשה משחק. בשמחה רבה. הוא היה שר. הוא היה ארבעה שרים וראש ממשלה. בזמן נכון הוא היה רק שניים. למה הוא התפטר רק אתמול משני השרים, את יודעת? כי הוא משחק על החוק. אז עכשיו הוא שם את הראש שלו בידיים של המחוקק, יבוא המחוקק ויגיד, בואלק, הכל בסדר, לא מתאים את לך. אין שום בעיה, אבל אי אפשר לחוקק בדיעבד. זאת אומרת, החוק היה... לא צריך לחוקק. יגידו, לא מוכנים לתת לו חסינות, מה הוא יעשה? ייקח אותם לבגץ? רגע, בוא נלך שנייה לקריטריונים. יש ארבע קריטריונים בתוך החוק. ארבעה קריטריונים, אכן. ארבעה קריטריונים. שני קריטריונים שנורא נורא רלוונטיים, והם בעצם הבסיס... הליבה. נכון, שנותן... עליהם הוא הולך. נותן לנתניהו, כן, שזה בעצם תום הלב, שבעצם הסעיף אומר... הוא יפריך את תום הלב של הירשניה. אני רוצה רגע להראות מה שאת אומרת. רגע, לא סיימתי, זה לא כל הסעיף. אני נותן לך את בנימין נתניהו. תראו לי רגע את בנימין נתניהו, מבקש את החסינות ומה הוא אומר, כדי שרק יהיה ברור על מה מדברת סופיה. תראו בבקשה. בכוונתי לפנות ליושב ראש הכנסת, בהתאם לסעיף 4ג' לחוק, כדי לממש את זכותי, חובתי ושליחותי, להמשיך לשרת אתכם למען עתיד ישראל. בעוד שאנחנו מסכמים עשור של עשייה אדירה, היריבים שלנו מסכמים עשור של רק לא ביבי. זו הבשורה היחידה של בני גנץ שמשיק הערב את מסע הבחירות שלו. צופיה, זה מה שהוא אומר. הוא הולך לאותו סעיף. זה לא רק תום הלב. צריך להבין, הסעיף הזה הוא תום לב או תוך אפליה. שני הקריטריונים האלה מתבטאים, תום הלב בהדלפות ובניהול חקירה בתקשורת במקום במערכות. כמו כל חקירה אחרת במדינת ישראל, כולל חקירת דרעי, כולל כל חקירה אחרת. והאפליה, שזה בעצם ההשקעה הכספית חסרת הפרופורציות ב-19 חקירות, שמתוכם רק 3 הגיעו לכדי כתב אישום, שאני חייבת לציין, שעדיין חף מפשע עד שתוכח אשמתו. כולם. זה גם. כל בן אדם במדינה חף מפשע עד שתוכח אשמתו. רגע שנייה, אם אני אדם שעומד מול המצלמות וטוחן את הראש של כולם, לא היה כלום כי אין כלום, ועכשיו אני מגיע, הזמן שלי, אני אומר, אוקיי, נבצרות, אני הולך לבית משפט, בואו תראו לי הכל, אני מפרק לכם את הטיעון. שנייה, בעירה. מה? בואי רגע נדבר על מה שהוא עושה. הוא הרי לא פרייר. ביבי, הוא תותח. לא, פרייר הוא לא. הוא יודע את העבודה, הוא הולך ועומד, הוא קורא את החוק, כמו שצופיה אמרה, הוא כבר בא מוכן מהבית, הוא לא מחכה למישהו. הוא אומר, לא בתום לב, וגם הפלטתם אותי. מה, הסתכל בבתי סוהר בפעם האחרונה, ראה כמה מזרחים יושבים לעומת כמה אשכנזים? הסתכל באוניברסיטאות לאחרונה, ראה כמה מרצים בתקן? וזאת לא השאלה, זה לא רלוונטי לנו. רגע, שנייה, אבל זה כן רלוונטי לאפליה של המערכת המשפטית. אז הוא אומר, כולם אחריי המבול, אני זה אני. תראה, אני מוכנה להתערב פה עם כל ימני שרוצה, שאם ביבי נתניהו יצליח להוכיח בוועדת הכנסת חוסר תום לב של היועץ המשפטי הזה לממשלה, מה שאתם רוצים פה, אני מתערבת איתכם על מה שאתם רוצים. אני נכנס לפוליטה. עכשיו, בוודאי, זה בדיוק. רגע, שנייה. לא, סליחה. תראה, יש דיל פוליטי, אבל יש גם רצינות של עבודת ועדת הכנסת, גם אם היא פוליטית תמיד. כדי לבוא ולטעון, הוא חייב לבוא לוועדת הכנסת, לטעון את הטענות שלו ולהוכיח אותם. אחר כך, קודם כל בוא נשמע את הטענות שלו, אחר כך נראה, זה שהוא אומר, הפר, הוא לא היה תום לב וכדומה, זה קשקוש, זה לא רלוונטי. אבל אני רוצה להגיד לך עוד משהו. אתמול עומד ראש ממשלה בישראל, ואומר ומסביר לציבור שהוא מבקש את מה שסמכו, זכותו לבקש חסינות. הוא לא אומר שבמכתב הזה יש גם בקשה לחסינות מהותית, שלעולם ועד אי אפשר יהיה לשפוט אותו. זאת אומרת, את זה הוא השמיט אתמול מהנאום שלו. כן. עכשיו זה, אני זה אומרת... אבל זה רק לגבי שני תיקים. שני תיקים, יש לו 3, אז כן. מה? אז מתוך 2 הוא מבקש חסינות מהותית. לכל הזמן. אז רגע, אז לפחות את הדיסנסי... שתבוא... אבל זה המשחק שלו. אוקיי, אז אני אומרת שיש לי בעיה עם ראש ממשלה, שגם במשאיר מבט לאומה, ולא אומר את כל האמת. זוכרת שביקשת ממני לבקש לך נתונים, אז היו סקרים, הנה הסקרים, הסקר הראשון לדעתי הוא של ערוץ 12, אם אני טועה, תקנו אותי, ללא ייחודים, כחול לבן 35, ליכוד 33, סמוטריץ' לובר, שפיר, אוקיי, נו, אני צריך להגיד, אוקיי, סליחה, לא עוברת, מחנד, לא עובר, עבודה,
חמישה. עם איחודים. איפה כל השאר? אוקיי. נשאר אותו דבר. עם איחודים. כחול לבן 34, ליכוד 32, סמוטריץ' כל הימין, ארבעה עובר. אותו דבר, מחנד, בקיצור. מחנד, ארבעה, עבודה, בחירות. חמישה. רגע, זה, סמוטריץ', אוקיי. אתה כולל את זה עם איילת שקד ונפתלי בנט? כן. זאת אומרת, כל הימין ה... לא, זה מאוחד. מאוחד הם עוברים, מקבלים ארבעה. התאמה לראשות ממשלה, בנימין נתניהו 40 אחוזים, גנץ 39 אחוזים. וואו. אני לא זוכר כזה פער. פער בחיים. מאז ומעולם, לפחות לא מאז שגנץ עומד מול בנימין נתניהו. כן. אני תוהה שני דברים. קודם כל, את התחלת ככה להגיד את זה בחצי מילה, שהימין לא כל כך היה מבסוט מהזיגזוג. יש אנשים שלא היו מבסוטים, כן. אז השאלה, יש אנשים, לא יודעת, אני לא בטוחה שכל כך שמענו אותם, אבל השאלה שלי זה האם הדעות לגבי החסינות, כן חסינות, לא חסינות, באיזה אופן וכולי, האם יש איזשהו סיכוי שהם לא יהיו מתוך פוזיציה? זאת אומרת, האם יש איזשהו סיכוי... אין דבר כזה במדינה. שבו אנחנו... אני לא יודעת, פעם היה... האם יהיו ימנים שיגידו... לא, אף פעם לא היה. אבל אין דבר כזה. אני נוטה להיזכר בזמנים שאולי זה כן... לא. אבל אני רוצה להגיד לך שגם מערכת המשפט שלנו במקרים מסוימים היא מתוך פוזיציה. לא לפעמים מקרים מסוימים. אוקיי, בסדר גמור, הנה, צודק, אני עדינה בזה. גם מערכת המשפט שלנו פועלת מתוך פוזיציה. אז אני אשלים את השאלה השנייה. הרי בסופו של דבר הימין מאוד עכשיו מדבר על מערכת המשפט והפרקליטות שבתוך הפרקליטות וכולי. עכשיו, כל הדברים האלה, אני באמת האחרונה להגיד שזה לא נכון, יש בזה הרבה, אני, כאילו, ראינו את זה בעבירות אחרות, אם זה בהקשר של יוצאי ויוצאת אתיופיה, נפגעות ונפגעי אלימות מינית וכולי. איפה בעשר שנות נתניהו הימין היה בהקשר הזה? למה רק כשזה מגיע לראש של בנימין נתניהו, מתחילים בכלל לבדוק את מה שקורה שם? סליחה, איילת שקד לא כבר... מדברת על זה כבר ארבע שנים. הנושא הזה נדרש כבר בתיקון ב-2005, ואני חוזרת לסעיף השני שלא הספקתי להגיד אותו, של איזון בעצם שהוא מדבר, הסעיף הרביעי בחוק, מתוך הקריטריונים, שמדבר על האיזון בין הנזק לתועלת. וזה בדיוק העניין. הנזק והתועלת מה, בעצם מההליך המשפטי... ראש הממשלה מחייב עם שוחד על הכתפיים? חף מפשע עד שתוכח חשמתו. הכל בסדר, אבל שנייה, רגע, אבל לא, ברשותך, שנייה, את לא יכולה להגיד לי שנייה כל הזמן. אני רוצה לתת את הנזק והתועלת. אבל יש פה טיעון בסיסי, רגע, אני יודע שבת מוכנה, וזה יופי, אבל זה לא עובד ככה, כי השאלה היא פה קריטית. מה אמרו כשעמד ראש ממשלה אחר וכיהן תחת חשדות של שוחד? מר, זה לא נזק לציבור, רק או בלי בזה נזק לציבור. בואו נשים את הדברים על השולחן. כל עניין זה לא סיגרים ושמפניות. אבל לא מדובר פה רק על סיגרים ושמפניות. לא, זה כן, זה לא. ברשותך, לא, לא, רגע. אי אפשר לנהל פה ככה את הדיון. שנייה, אני לא אכפת לי דיין איתך, אבל תהי פרית. לא מדובר רק על סיגריות ושמפן. זה לא נכון. מדובר גם על מוזס, ומדובר גם על עוד דברים. לא מדובר רק על סיגריות ושמפניות. לנסות לקחת את זה לכיוון תיק אלף, זה מזעור של העניין. סליחה, יש שלושה גם תיק... סיגריות ושמפניה, ב-700 אלף שקל, אסור לו לא לקבל. אסור לו לא לקבל, מיליון. מה העניין? מה הסיפור הזה? וגם אני אומר עוד משהו. אם כבר הולילנד שדיברו עליו, אולמרט היה יכול להגיד את הדבר הכי פשוט. לא קשור לתפקידי נכון, כראש ממשלה. והוא הכל פשוט. בתוך ראש ממשלה. כן, אבל זה בדיוק התיקון ב-2005. התיקון ב-2005 הוציא עבירות שהן נעשות, שהן בעצם לא במסגרת העבודה. אבל הוא עשה את זה לא במסגרת התפקיד. אבל הוא ממשלה. במסגרת היותו ראש ממשלה. התפקיד, במסגרת התפקיד יש את, את החסינות המהותית. במסגרת מחוץ לתפקיד יש את החסינות הדיונית. אבל בסדר, את הולכת עוד הפעם. את הולכת לפצל שערות. אני בסדר, אני איתך. את הולכת לפצל איתי שערות. זה לא מעניין אותי. כי זה מה שאתה אומר. לא, זה לא מעניין אותי אבל. כי אנחנו לא מדברים. זה לא דיון משפטי. אם זה היה בית משפט, היינו נכון לטעון. זה לא בית משפט. אני לא שופט, ברוך השם. דוקטור למדע המדינה, אני יודע פוליטיקה. הוא הולך עכשיו להיכנס לוועדה של עריות, ליברמן, איתו או לא איתו? לא, הוא כבר אמר אתמול דבר... איילת שקד רלוונטית או לא רלוונטית? תראה, כל... כשאין כנסת, תקום ועדת כנסת עכשיו. אם תקום. אם תקום, אדלשטיין. אז זה יהיה מורכב על בסיס הכוח היחסי של כל האנשים. כל אחד, כל מפלגה שיהיה לנציג, הוא יהיה משמעותי. אבל זאת אומרת שעדיין לבנימין נתניהו... ברור, הוא בראש היום של חברי כנסת, נכון? אז שיבטחו חברי הכנסת את החוק ויבדקו מה חוקקו הם בעצמם. די, באמת, עשית, סופיה, נו באמת. הם בעצמם, ויבחנו את הנתון. הבנתי מה את אומרת. רוצים לשנות את החוק, תשנו את החוק, אחרי בחירות. אין מה, הוא בא לבקש חסינות, מותר לא לתת לו חסינות, נקודה. מה, זה לא הדיון. אבל זה לא הדיון שלנו. החוק ברור.
בנימין נתניהו מבקש מחיקה של שני תיקים לחלוטין, 1,000 ו-2,000. הוא צריך להוכיח למה הוא מבקש. זה מה שהוא רוצה, אחד. שתיים, הוא מבקש deferment, שיתנו לו זמן לתיק אחר. תנו בחירות, תנו לי זה, אחרי תבואו אליי. יענו מה שהוא רוצה זה או תבואו אליי ב... שיהיה אחרי חיים ארוכים, ייבדל לחיים ארוכים. איך הוא אמר שהוא מתכוון לרוץ לנצח אתמול? הוא פתח והוא אמר שהוא מתכוון לשרת אותה לעשות. זה אין שום בעיה, זו דמוקרטיה. סלבינו את תקופת הכהונה, הוא לא ירוץ שום. מאה אחוז, נכון, באמת צריך לבקש את זה. תראי, אבל אי אפשר, אני רוצה להגיד לך משהו, צופיה. אי אפשר לשחק על החבל משני קצותיו. תראי, למשל בצרפת אי אפשר להעמיד ראש ממשלה נשיא למשפט כל זמן שהוא מכהן, אבל יש לו קצובת כהונה. פה אין קצובת כהונה, אז גם אפשר להעמיד אותו למשפט. אז אם הייתה קצובת כהונה, אולי אי אפשר היה להעמיד אותו. בסדר, אבל אי אפשר לשחק. בסדר, אבל רגע. זה מה שקורה כשמביאים על אנשים לאולפן. צופיה, תנו לי רגע. זה לא הדיון, אני מצטער. אני מבין שאת רוצה למשוך את הדיון ללשון החוק. זה לא הדיון. לא יעזור. הדיון הוא פוליטיקה. אנחנו מדברים על פוליטיקה. הוא צריך להיכנס לוועדה ולהוכיח את הדברים. א', חשוב להגיד, הוא מינה את מנדלבליט. ברור. כל האנשים שהוא מינה... את מנדלבליט, את פרקליט המדינה. כל האנשים שהוא מינה, מנדלבליט, שי ניצן, מפכ"ל, כולם חתומים על הדבר הזה. זאת אומרת, גם אם אני מדבר על בנימין נתניהו בתור מישהו שצריך להוכיח, הוא מוכיח שיקול דעת רע מאוד במינוי אנשים. אני אתווכח איתך. אבל אני רוצה לקחת רגע משהו שקראתי לא מזמן, שנזכרתי בו ומאוד מעניין, אני חושבת... מתניהו ארגלמן מבקר המדינה עשה משהו מדהים בעיניי שקראתי לפני כמה זמן. שוב, הוא בעצם מביא, עשה איזה משהו עם ארצות הברית. אמר, אני בתור מבקר מדינה, כאילו התפקיד שלי, אנשים בתוך המשרד, יש עכשיו קצת שלא יבואו אליי בביקורת כמינות. הוא בעצם עשה הסכם עם ארצות הברית שהם יבואו ויעשו ביקורת עלינו ואנחנו נעשה ביקורת עליהם. לא יודעת אם קראתם את זה, זה בעיניי משהו מדהים. יש המון בלגן עם מבקר המדינה, מתניהו אנגלמן. אני יודעת, אני יודעת, אבל המודל הזה של אולי להביא גוף מדינה אחרת, גוף זה, כי כל בן אדם שממנים, בסופו של דבר באים אליי... זה מה שמתניהו אנגלמן רוצה. לא, מתניהו אנגלמן כבר חתם על משהו כזה מול ארצות הברית. הוא בטח ממומן מהקרן החדשה, אם זה ככה. זה אסור, זה התערבות קרה. זה התערבות קרה. אבל מה את מציעה? אז שנתניהו יעמוד לדין אולי... לא, אני מציעה, לא, אתה אומר שהיועמ"ש בעצם הוא מינוי של נתניהו, אז אולי הביקורת על מערכת המשפט שלנו ועל הפרטיות יכולה להיות חיצונית, אובייקטיבית. זה סוברניות של מדינה, אבל אני השאלה שלי... בסדר, ברמת ביקורת. נתניהו צריך לבוא עם החוק הזה ביד ולהוכיח את העמדה שלו לפני ועדה. נכון. זה חשוב מאוד להגיד. ברור. כרגע הבלוק שלו הוא גג 55. בוא אני עכשיו מתחיל לפרוט. ליברמן לא איתו, זה בטוח, נכון? הילד שקד אמרה, אנחנו לא יודעים, הם יזהרו מאוד לפני הבחירות. לפני הבחירות הם לא יעזו לפי דעתי. יפה, תודה רבה. הם לא עוברים גם ככה. הם לא עוברים. הם באוויר. הם לא יעזו. ורגע, אני רוצה להוסיף. אבל להפך, אולי זה דווקא יכול לשפר את סיכויי המעבר שלהם. אבל זה לא משרת. תראה, ביבי, מבחינתו, זה לא משרת אותו היום. מבחינתו, הוא צריך להפעיל את כל הלחצים על יולי אדלשטיין, שלא יסכים להקים את ועדת הכנסת, כי הוא לא, הדיונים האלה יוציאו אותו ואת הפרקליטים שלו עוד יותר, זה גם ישאיר את זה. עכשיו תראה, יש המון אנשים שבציבור הישראלי, והם ליכודניקים והם ימנים, העובדה שהוא לא רוצה להגיע למשפט היא עושה להם משהו לא נעים, כאילו, אתה יודע, כשצריך להגיע למשפט, אומרים, למה, מה הוא ואני לא, כאילו, מה? אבל אני אשים לב לשאלה, כי אני יוצאת לפוליטיקה, אני רוצה סביב פוליטיקה, אולי מה שנתניהו רוצה לעשות, זה לקחת את הדיון של הקמפיין הנוכחי. לאני זכאי? כן, יכול להיות. מה הסיפור? זה קמפיין שעבד מצוין לאריה דרעי. מצוין לאריה דרעי, אבל... בוא לא נשכח, 17 מנדטים החליקו. עכשיו אני אומר עוד הפעם, עזבי משפטית. אבל תראה, גם פה הוא נמצא באיזה תפר, כי אם הוא יתקוף יותר מדי את מערכת המשפט, חכי. אחר כך הוא גם צריך להגיע למערכת המשפט. ברור. זאת אומרת... אבל תלוי לאיזה. אני רוצה להאמין בעירה שמערכת המשפט שלנו קצת יותר הגונה מלהיות מושפט. אתם אומרים שזה דיפ סטייט בתור דיפ סטייט. אתם לא מאמינים לבירה, אז מה זה משנה? אני אגיד משהו שאת לא רוצה להגיד. מערכת המשפט משתוקף אותה, היא נקמנית אליו. ברור, הם בני אדם. הם בני אדם. אתה תתחן אותם יום ולילה. מצוין, הם בני אדם, ולכן הם הושפעו מתקשורת, הם הושפעו מקמפיינים, סליחה, מהדלפות,
שנעשו בחקירות, ומאוד המון דברים, ולכן יש אובדן אמון של הציבור במערכת המשפט, במערכת המשטרה, גם במערכת הפוליטית, אגב. אז בואי נפטר את כולם, נפרק את מערכת המשפט. אבל הוא החמיר, הוא החמיר, והגיע להקצנה מאוד מאוד גבוהה. אז מה את מציעה? רגע, מה את מציעה? אז אני מציעה דבר מאוד פשוט. מה כן? יש, המערכת הפוליטית, כל הזמן מנסה להפריד את זה, את החוק, את המשפטי, מהפוליטי. לא, לא, אני אומר שנעשה את הדיון פה, פוליטי, לא משפטי. אז אני אומרת לך, הדיון הפוליטי הוא דיון משפטי. למה? למה? כי חברי הכנסת הם מחוקקי החוק, ולא יכול להיות שהם יחוקקו חוק בכוונה מסוימת, ואחר כך בוועדת הכנסת יגידו, אה, לא, לא, אז לא מתאים לי לביבי, אז נשנה את הדעה שלנו. בוא נעשה טריוויה מהירה, ברשותך. מי הוא העבריין הגדול ביותר במדינת ישראל? מי? מי העבריין הגדול ביותר במדינת ישראל? מי מפר הכי הרבה צווים של בתי משפט ופסקי דין? מדינת ישראל. נגמר הדיון. מה הכוונה בכלל יש כאן ויכוח? חברי הכנסת שמחוקקים חוקים, בראש ובראשונה, מפרים אותם בעיקר הקואליציה ושרים, מקבלים פסקי בית משפט ולא עומדים בהם. כן. אז בוא וזה לא... וזה אמור להכשיר את הטענה לא שהם לא אמורים לעמוד בפי זה, ראש הממשלה, בנימין נתניהו, עומד 10 שנים בראשות ממשלה שהיא העבריינית הגדולה ביותר, לא הוא ספציפי. ראש הממשלה, בנימין נתניהו, נלחם על חפותו כל כך הרבה שנים. איזה קשור? הגיעו מים עד נפש. אבל לא קשור. וזה מה אומר... מה הקשר אבל? זה אומר שמערכת החקיקה בישראל... אבל שנייה ברשותך, אמרת, את אמרת טיעון. אני עונה לך לטיעון. אמרת, לא יכול להיות שהם מחוקקים והם יעברו על החוק, נכון? אני מוכיח לך מספרית שהם מחוקקים חוקים ועוברים על החוק. זה לא מכשיר את זה. זה בדיוק מה שאני אומרת. אבל זה מה שהוא עושה. זה לא מכשיר את זה, אבל... מצוין, אז הוא צריך לעבור. שילך למת משפט, זה הוכיח את החפותו. אני דווקא רוצה להתייחס לשאלה של אור ולענות. היא כל פעם שואלת איפה היו כולם במהלך הזה. אז אני רוצה להזכיר לכם את הילד שקט שהוציאה בשילוח את ה... מסמך על המשילות, את המאמר על המשילות, ושם בדיוק היא חתרה לכיוון הזה. יש הרבה בימין שטוענים, ואגב, זאת אחת הטענות היותר קשות מול בנימין נתניהו. איך אתה נמצא בשלטון ואיך לא טיפלת במערכת המשפט שלנו? יש המון המון ביקורת עליו בימין. מה? הילד שקד והחבר הכי טוב שלה. הילד שקד ניסתה. עכשיו אנחנו רואים אבל עם אמיר אוחנה, עם שר המשפטים אמיר אוחנה. איך הוא באמת... לא, מה זה להפיל? אני נותנת לו קרדיט. מה זה להפיל? אוקיי, סליחה. אני אומרת, עכשיו יש לנו אמיר אוחנה. אני לא יודעת אם הילד שקד הייתה מתנהלת כמו אמיר אוחנה, איך הדברים היו נראים היום. אבל להגיד שעשר שנים... 5 שנים כבר מנסים להילחם בתופעה הבעייתית. שום דבר שלא ניסו להילחם במערכת. הילד שקד ניסתה בקצוות ובשוליים. היחידים שבאמת ניסו להילחם במערכת המשפט, היה אחד בשם חיים רמון, שכולנו יודעים מה היה סופו במערכת המשפט, והשני דניאל פרידמן. והדרך שבה הם היו ניסו לעשות, הייתה מנומקת וקונסיסטנטית. הילד שקד לא עשתה שום דבר. ביבי נתניהו לא עשה שום דבר. גדעון סער בזמנו הגיש מערכת חוקים שביבי נתניהו הוריד אותה ממנו. אני חושבת שהילד שקד עשתה את זה פשוט בצורה מאוד דיפלומטית ובדרך שלה. אולי נדבר. היא עשתה את זה בעיקר במינויים, לא יותר מזה. אני רוצה רגע, בוא נחזור רגע לילד שקד. לא בשום דבר מהותי. בוא נחזור רגע לילד. מהותי? יש דברים פלף יותר מהותי. כל אחד תגיד מילה. בוא נחזור רגע לשאלה. נשים, מה אפשר לעשות? לא, אני בעד, זה מצוין. הפאנל מצוין. לא, כי הפאנלים הגבריים יותר טובים. זה הפאנל הכי טוב שיכול להיות. הפאנלים הגבריים לא מדברים לעניין בכלל. פה לפחות מדברים לעניין. מדברות לעניין. אני רוצה רגע לחזור לקמפיין, ואני רוצה לחזור למערכת הבחירות. כי תראו, בעצם כן. זו עיריית הפתיחה, לא יעזור. הדיון פה שהתנהל, זה לא שאני לא מסכים, אני פשוט מאתגר את הדיון ולראות לאן אנחנו מותחים את הגבולות שלו. מה יקרה? כי תראו, אם אני מסתכל על זה באופן רציונלי, הדיון הזה גומר כמה וכמה מפלגות from the get-go. הוא גומר את כל מה שנקרא ימין, ימין, הכל האיחוד. אין להם say בעניין הזה, בנימין נתניהו יכוון עליהם. הוא גומר הרבה מאוד מהמרכז, הוא משאיר 2 גושים, עוד הפעם, כן ביבי, לא ביבי, ונותן קצת דחייה לשמאל. מרץ, זכויות אזרח, עבודה, כאילו הגנו על בית המשפט, בשוליים. בשוליים. גם, כן, גם הם ילחמו על הקצה של הקסקס. מה זה אומר בחיית מערכת הבחירות? עוד הפעם, זאת תהיה מערכת בחירות על כלום ושום דבר? תראה, ראי, הבאת עכשיו תוצאות של סקר, שזה כלום ושום דבר. כן, לגמרי. מבחינת התוצאות. לגמרי. עכשיו, השאלה, תראה, רק אתמול ראש הממשלה נעם. ורק אתמול הוא אמר, זאת אומרת, מהיום להיום קשה מאוד לעמוד באמת את אם יש לזה משקע. צריך לחכות את לרשימות, כמו שאתה אומר, שיציגו את הרשימות, נראה איזה מפלגות מתמודדות, ואז אולי נתחיל לראות אם יש איזשהו שינוי, ואם לא, מה שהיה הוא שיהיה, ואנחנו במערכת רביעית, נהיה בלופ אינסופי של בחירות. לא נתנו לי את התוצאה של החרדיות, אבל בהנחה שהחרדיות מקבלות 8 ו-8, זה מגיע ל-49 עם החרדיות נתניהו, הגוש 33, בעוד
ואז תוסיפו לזה עוד שמונה שלהם. השאלה אם הגוש, השאלה אם ש"ס תהיה נאמנה לגוש. זו שאלה קריטית לגבי דיון ה... והשאלה אם ליברמן יחליט לא ללכת עם הערבים. לא יודעת. אז אני אתן, אני תרחיש סנריו קצת שונה ממה שהצגת בקשר למה שקורה בימין. אני בית יהודי, מועמדת לכנסת, היית, אנחנו לא מעשים. הייתי ב-21, נכון, אבל מה שקורה בכנסת... לא ב-24, אבל אני בגלל זה כנראה מנתחת באיזשהו מקום את הבחירות, ממקום של הכנסת ה-21, ומה שהיו אז התוצאות. בסופו של דבר, נפתלי בנט ואילת שקד היו מאוד מאוד קרובים לעבור את אחוז החסימה, בצלאל סמוטריץ' ביחד עם הרב רפי פרץ ועם איתמר בן גביר עברו וקיבלו 5 מנדטים. אני, התיאוריה שלי, ואני חוזרת עליה כל הזמן, זה שיוצאי זהות שגם הגיעו ל-118,000 קולות, ברגע שהם יחברו, המפלגה הליברלית החדשה, יש המפלגה הליברלית החדשה, ליבי מולד, עומדת בראשה, אם הם חוברים... אין להם 118. אין להם 118 עכשיו, אבל... זה היה הגליק של המקום ברפגל של פגל. בסדר גמור. רגע, אז מה אתה אומרת שהם, אם הם כולם עוברים, אז יש שינוי, יכול להיות. אני אומרת שאם יש להם, הם מביאים אפילו את ה-20, 25, 30, 40, 50 אלף קולות. נכון. נפתלי בנט ואילת שקד עוברים. זה נכון, מה שהיא אומרת. וגם מפלגת האיחוד הימין לשעבר גם עוברים. והנה זה בא לציון גואל. אחוזי הצבעה, זה ישפיע כאילו... כי אני בניגוד לכל הדיון הזה, אני מתנצל, אני אומר מראש, בעיניי זה לא הדיון. בעיניי הדיון הוא מאוד פשוט. ממה שאני שומע ברחוב, ואני חייב לציין, זה לא מייצג כלום, היהודים נראה לי אמרו, אנחנו לא באים להצביע, בקרב הרחוב הערבי יש שריפה. לדעתי הם הגיעו ל-70-75%. יש, תהיה לזה השפעה? אני חושבת שהמהות היא באמת אחוזי הצבעה. זאת אומרת, אם יהיו אחוזי הצבעה גבוהים... אנחנו מסכימים סוף סוף, זה לא יומן. ממש. תגידי משהו הפוך. אם יהיו אחוזי הצבעה גבוהים והימין... בקרב היהודים? בקרב בכלל. אחוזי הצבעה גבוהים באופן כללי, והימין ייקשל בלהוציא את האנשים שעייפים כבר ממערכות בחירות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, וגם יותר מזה, הם לא עייפים רק ממערכות הבחירות, הם גם עייפים מה... השמצות. זאת אומרת, אני חושבת שזה עוד לא הגיע לנקודת הרתיחה המספיקה, שבה אנשים יצאו בזעם להצביע רק ביבי. אני רק אגיד לך, מניסיונות קודמים, מדינות אחרות, שהיו כאלה מטורפות, יוון, איטליה וכו' וכו', סט בחירות שלישי בקרב הקור של האוכלוסייה, יש דיפ, יש ירידה מאוד מהותית. אבל אנחנו כן ראינו בין סיבוב א' לבין האחוזים עלו. האחוזים עלו, לא ירדו האחוזים. האם יש סיכוי שהם גם יעלו הפעם? בסדר, אבל אנשים אולי אומרים הפעם, נכריע אולי, אפשר לדעת. אני חושבת שיהיה ירידה בכמות ההצבעות. אני חושבת שהמבחן יהיה מי מוציא יותר מצביעים שלו מהבית להצביע בקלפי, ואני חושבת שעל זה צריך בעצם להיות הקמפיין. זאת אומרת, מרכז הדגש של ביבי, כן. צריך להיות ולא, פסית אנשים מהבית. אני מסכים, אני חושב גם, אני תכף אגיד, את רוצה להגיד משהו על ה... I'm sorry. אני רוצה ככה להעלות איזושהי תהייה, אנחנו רואים רגע, ש... רגע, לפני, בואי נדבר על הבחירות, אני צריך להגיד... לא, כחלק מזה, זאת אומרת, האם הפעם הציבור בישראל יצליח להחליט? כי אנחנו רואים שביבי מבחינתו רק רוצה למשוך זמן, בגץ לפתחם הייתה אפשרות להחליט, והם החליטו שלא להחליט, אלא להמשיך למשוך זמן, האם הציבור בישראל... יצליח לתת תשובה שהיא יחסית חד משמעית. תראי, מה זה הציבור בישראל יצליח לתת? הציבור בישראל מפולג, והוא מקוטב, והאמת היא שיש רוב קצת יותר גדול לימין, שהוא לא בא לידי ביטוי בגלל, כמו שהיא אמרה, בנט ושקד, הפיצולים בימין. ועם זאת אנחנו ראינו ירידה בכוחו של הימין. נכון, וראינו ירידה בכוחו של הימין, כי הרבה זלגו לכחול לבן. עכשיו, אם התנועה הזאת של תמשיך לזלוג לכחול לבן, אז יהיה עוד יותר 60. למה שתמשיך אבל אחרי שגנץ ישב עם הערבים למסע ומתן, עם רשימה המשותפת למסע ומתן? יש הרבה אנשים שנקעה נפשה מביבי ו... אני ישבתי על המספרים של התוצאה של הבחירות הקודמות. גם אני. היה הצבעות בהתיישבות, למשל, בקרב הציונות הדתית, שהלכו לכחול לבן כמחאה. בשורה התחתונה, הקולות האלה יחזרו הביתה אחרי התרגיל. או שהם יישארו בבית. אחרי התרגיל של כחול לבן. אחרי התרגיל של... או שהם יישארו בבית. או שהם יישארו בבית. הם לא סתם הלכו לכחול לבן. לכולם מותר לעשות ספקולציות. אין בעיה, זה ספקולציות. צריך להגיד. אבל צריך להגיד דבר חשוב. לדעתי, מי שילך על קמפיין שלילי ולא יגיד דברים, מה הוא מתכוון לעשות, ישלם מחיר מאוד גדול בקמפיין הזה. אני חושב שאנשים ישימו לב, נמאס מקמפיין הלא ביבי. 3 מערכות היה, לא היה כלום. לא דיברו על כלום, אז למה שעכשיו ישתנה? אני חושב שעכשיו אנשים אומרים, חלס, הם רוצים, אני אומר מה אני שומע, ויכול להיות שאני טועה. עוד הפעם, זה הספקולציה. הספקולציה שלי, א', אני רואה ירידה מהותית בקרב האוכלוסייה היהודית,
בית אני רואה עלייה מאוד גדולה בקרב האוכלוסייה הערבית, אני חושב שאחר... איפה אתה רואה את הירידה הזאת? איפה אתה רואה את העלייה הזאת? עוד לא... לפי מה אתה קובע את זה? שאלת, אני אסביר. כי אני חושב שהרבה אנשים נמאס להם, אומרים פעם שלישית, חלס, אין שינוי, לא מתאים לנו. בקרב הערבים, שאלת, אני עונה. אבל... אז זה שאת לא מסכימה איתי, זה בסדר. מאיפה זה בא לידי ביטוי, אני רוצה להבין? מזה שנעשה זה עם נהג מונית, והוא אמר לך, אני לא אבוא להצביע. בעיר הארוחות שישי זה האינדיקציה הישראלית הכי טובה. ואנשים נמאס להם, ומי שחשוב, כולם חושבים שזה חשוב, הם יכולים להצביע. מותר לך להגיד את זה, אני חושב שאת טועה, מאיפה את יודעת את זה? כי ככה שמעת בסופר? כי הלכו בפעם הקודמת, בפעם השנייה, עוד יותר אנשים מהפעם הראשונה. יפה, וראו שאין שינוי, ולדעתי זה מראה להם על משהו. לגבי הערבים, אני אומר משהו אחד. איימן עודה היה גאון בבחירות. נכון. בעצם זה שהוא ממש מוכן להיכנס לתוך הקואליציה וניסה לעשות הכל. נכון. כדי להיות חלק, זה מה שיגדיל. יש תנועה מאוד חזקה בקרב האוכלוסייה הערבית בעניין. ודבר אחרון, צריך להגיד, אנחנו לא יודעים מי מתמודד. אנחנו עוד לא יודעים גם את כל הקונסטלציה, כי היום מדברים, כן ייחודים, לא ייחודים, התוצאות תלויות. אני בחייה דין, מי שמתמודד זה גנץ מול ביבי, זה מי שמתמודד, כל היתר זה פרפרות. אני לא מסכים איתך. זו הטעות הטרגית שהובילה לשני דדלוקים. כי אם זה היה גנץ מול ביבי, היום ראש הממשלה היה בנימין נתניהו נקודה. נקודה, חד משמעית. למה אתה אומר? כי בנימין נתניהו היה יותר פופולרי בראשונות ויותר פופולרי בשניות. במובן של הגוש... הביא פחות קולות מביבי גנץ. לא, אבל הגוש שלו היה יותר חזק. גוש הימין הוא יותר גדול. גוש הימין הוא יותר הומוגני. הבעיה של גוש השמאל, לא? מה היה עכשיו בבחירות עם הערבים? אלא אם כן את הערבים, אתה זורק הביתה. אני לא זורק הביתה אף אחד, אבל אלא אם כן את אומרת לי שליברמן הוא שמאלני. גוש הימין הוא יותר גדול. 55 וליברמן. ליברמן הוא לא שמאלני, נקודה. לא יעזור. כל המשחק הזה הוא שטויות במיץ עגבניות. ליברמן עשה פה קטע. אבל ליברמן הביא איזה שלושה מנדטים לפי דעתי מהצד שלנו. נכון. גם אם הוא הביא שלושה מנדטים מהצד שלנו, בוגי. האוזר, נכון, והנדל, ימין, ימין, זה לא ימין, שמאל, ימין, נכון, נכון. גוש הימין יותר אבל גדול. אבל מי מצביע לבוגי? אנשים שלנו שמפלגת העבודה, עזבו את מפלגת שלנו, העבודה. מה זה שלנו? הכוונה, טוב, סתם עכשיו זה שיח, זה לא... רגע, לא, אני רוצה... אני רוצה למשפטי סיכום. לא, אז אני רוצה להציף לדיון הזה את ליברמן באמת, שהוא נקודה מאוד מאוד שמח. התייחסנו לזה. ככה להגיד. אז ככה להגיד, בקטנה, הרבה מאוד אנשים מוכזבים מהבחירה שלהם בליברמן. יש את מי שאומר, איזה כיף, הוא יתעקש. בסופו של דבר, מבחן התוצאה, אין לנו ממשלה. הרבה אנשים, אני מקווה, יעשו נהירה לכיוון המפלגות. אני אומרת לכולם, תצביעו ימין, תצביעו שמאל, תצביעו, תיקחו עמדה, קחו צד, וזה יכול להיות מפתח מאוד גדול למה שיקרה בבחירות הבאות. אני, תם ולא נשלם, כאילו, וואי, חם לי, קשה. זה הפנה מצוין. אני רוצה להודות לשתי האורחות החדשות שלנו, לאורלי רפפורט ולצופיה נאון, נעמתם לי מאוד. אתם חוזרות לפה, זה בטוח. אני רוצה להודות לבירה ברדוגו, כרגיל. אנחנו נבדוק את ההתקדמות במשחק. אני רוצה להודות לכם ששרדתם אותנו. זה פאנל פוליטי הכי מעניין שיכול להיות. לא גברים שנובחים אחד על השני חוץ ממני. מעברון, ואנחנו עוברים לנושא הבא. עכשיו אנחנו חוזרים לנושא שלא יודע איכשהו נראה לי שאני עוסק בו פעם בשבוע. למה? כי יש ראש עירייה שחושב שהוא יותר חזק מכולם ומותר לו להרוס בתים של אנשים. אנחנו רוצים לדבר עם אורה גריב, ילידת ותושבת שכונת אבו כביר. ערב טוב אורה, מה שלומך? ערב מבורך, תודה. אורה, ספרי לנו מה התחדש מלפני שבוע וחצי שדיברנו. האמת היא שלא כל כך טוב לטובת לעניין התושבים של אבו כביר. לרעת התושבים. מה שקורה היום, כמובן, אם זה היה אחרת לא היינו מדברים היום. העניין הוא שהיום יצא בגץ כעתירה לעליון עקב אי פיצוי הגון לתושבי שכונת אבו כביר שמפונים על ידי עיריית תל אביב לטובת פארק חורשות, ריאה ירוקה.
על חשבון ביתם של תושבים שמתגוררים שם משנות ה-50. רק ברשותך אני אזכיר שלאותו ראש עירייה שמאוד חשובה לו ריאה ירוקה, הוא הולך להשמיד את הריאה הירוקה היחידה הגדולה בשכונת נווה שאנן שמפוצצת באוטובוסים בגינת לוינסקי ולבנות שם בית ספר. זה לא אכפת לו. בדיוק, בדיוק. החישובים הם לא בדיוק אנושיים, לא לתושבי אבו כביר, בטח לא לשאר שכונות דרום העיר. שכונת אבו כביר נאבקת מזה 5 שנים כמעט להכרה בזכויותיה בקרקע בה היא יושבת. אנחנו, כמו שאתה יודע, מהשיחות הקודמות שלנו, תושבי אבו כביר הובאו לשכונת אבו כביר עם קום המדינה ליישב אותה ולחזק את העמדה הזו בכניסה לתל אביב. לזה אורה, היינו טובים. כן. אורה, מתי הדיון אמור אליה? היום הוגשה עתירה, נכון? נכון. ומתי אמור לערך הדיון? יש איזשהו מידע על זה? האם יכול להיות שזה יהיה לפני הפינוי המתוכנן? אני מאוד מקווה. אני מאוד מקווה, כי ביום ראשון הולכים לפנות אותי בכפייה. החתימו אותי בכפייה בעיריית תל אביב, שאני יוצאת בלי לעשות בלגן. אחרת יכנסו אותי ויעשו לי כל מיני תשלומים למיניהם. כנסות, הוצאה לפועל, והחתימו אותך גם על לאן את הולכת? לא, אני היום לא גרה באבו כביר. פיזית אני לא גרה בגיהנום הזה, למזלי הטוב. מספר תושבים בשכונה לא גרים במקום הזה. זה גיהנום על אדמה. אבל הם רוצים את הזכויות על הבתים. הם עזבו בעקבות ההטרדות של העירייה, ובעקבות מה שקרה בשכונה, ובעקבות הלחץ הנפשי והפיזי שהופעל עליהם? גם, אבל העירייה, אנחנו יודעים, הזניחה בעיריית תל אביב במשך 70 שנה, כל עיר, ראש עיר שהיה שם זנח בכוונה תחילה את התושבים האלה. הם ידעו מראש שהמקום הזה הולך להיות פארק, ולא ידעו את התושבים הללו. נתנו להם לחיות שם כמו כלבים. כפולשים. חיות, ממש, חיות, לא חיות. למה הגדירו אותם בתנאים? למה? עיריית תל אביב בעלת הרבה אדמות בתל אביב. למה לא נותנים לכם אדמה כדי, או דיור חלופי, דירה במקום? למה שיתנו? מגיע לנו? אנחנו נחשבים בני אדם בכלל? מגיע לכם, כי אתם חלוצים, לא רק בני אדם. אתם חלוצים שהושמתם שם עם קום המדינה, על ידי המדינה. בדיוק, ועל זה אנחנו נלחמים, על השם שלנו. ומה אם לנקות את השם שלנו. נתקע לנו קצת הזה. אורה, ביום ראשון את אמורה לעבור. הסקייפ קצת באיכות לא טובה. אני אומרת שאנחנו נלחמים על השם שלנו. רגע, שנייה, אנחנו שומעים אותך והתמונה קצת נתקעת לנו. אז בואי תגידי לי, ביום ראשון, מה קורה ולאן צריך להגיע? יום ראשון אני אמורה לפנות את הבית שלי, לידיה של עיריית תל אביב בכפייה. אני נתבקשתי לחתום, לא להתנגד. אני לא אתנגד, כי אני לא רוצה עוד עיקולים ועוד חשבונות וכל מיני כנסות שירעיפו עליי בשפע אם אני אתנגד. אבל אני לא הבטחתי לא לעשות בלגן בתקשורת. יבואו חברי כנסת לפינוי הזה, יבואו פעילים, יבואו תושבים. באיזה שעה? אנחנו נעשה שמי. באיזה שעה ואיפה להגיע? נבייש את העירייה כמו שהיא מביישת את התושבים. אורה, באיזה שעה? אורה, באיזה שעה ולאיפה להגיע? הם קבעו איתי דייט ממש, עיריית תל אביב. ביום ראשון, בשעה 9. 9 בבוקר. 9 בבוקר. איפה, אני אהיה שם כמובן לפני. לאיפה צריך להגיע, מי שרוצה לבוא? אבו כביר, רחוב דרך, בן צבי, 77, תל אביב, דרום תל אביב. אני מאחל לעיריית תל אביב כישלון מוחלט בפינוי שלכם מהבתים שלכם. אני מאחל לכם שתדעו אושר ושתקבלו את מה שמגיע לכם. אנחנו לא רוצים להישאר בבתים האלה. זה לא בתים, זה פשוט גיהנום. מה שאנחנו רוצים זה באמת שתל אביב תתפתח ותהיה ראויה יותר למגורי בני אדם. ושאתם תקבלו למגורים, פיצוי עולם. לא להיזרק לרחובות, למגורים, כי זה מגיע לנו. אנחנו כולנו תקווה. אנחנו באנו לפה כתושבים, ועיריית תל אביב קוראת לנו פולשים. אני מצפה שהמדינה תיקח אחריות על התושבים האלה, כמו שקרה בליפתה, וכמו שקרה בגבעת המל, שהכירו בזכויות של התושבים הללו בקרקע. זה שעשו עליהם עסקאות על הראש,
זה לא אומר שאפשר לדרוך על התושבים האלה ולזרוק אותם לרחובות. אורה גריב, אנחנו מאחלים לך סוף שבוע נעים, וביום ראשון, בשעה 8 בבוקר, מי שרוצה להגיע, דרך בן צבי, תל אביב, אנחנו מקווים שיהיה טוב, כולנו תקווה. תודה רבה לך, שתהיה שבת שלום. אמן. תודה רבה, סוף שבוע שקט ונעים לכולם. אמן. קשה, אנחנו נמשיך לעקוב, יום ראשון, בטח יהיו לנו תמונות ממה שיקרה שם. אנחנו עוברים למעברון, ולא כדאי לכם לזוז, כי הנושא האחרון שלנו סופר חשוב. בנושאים, אתם יכולים לשאול על מה שאתם רוצים. תתקשרו למערכות שלכם, הם יזרימו לכם שאלות מביכות, תעשו משהו. תמיד רוצים מסיבת עיתונאים, למה לא מדבר? הנה אני מדבר. והנה חזרנו לאולפן, ועכשיו יש לנו נושא מעניין מאוד, בדרך כלל מדברים על שיתופי פעולה במדינת ישראל, בין יהודים לערבים, וזה לא תמיד עובד, זה כזה פטרוני וצד אחד. לא יודע, אולי הגענו לאיזשהו מקום, קצת מבאס שזה מאבק ולא איזשהו משהו חיובי, אבל בואו נדבר איתם, מאבק סביבתי יהודי-ערבי, והייתי נמצא סעיד איסה, אלן, ערב טוב, מה שלומך? אני אגיד, אתה חלק ממתי המאבק בתחנת הכוח קסם. ממש קסם. קסם. ולצדך יפה זפרני, גם חברה במתי המאבק בתחנת הכוח קסם. אוקיי, אז בוא רגע, קראתי. לא ידעתי לפני. בואו תספרו לי מה הקסם. מה המאבק בתחנת הכוח קסם? מה זה? אוקיי, אז נתחיל קודם כל ברקע. תחנת כוח קסם מתוכננת לקום ליד צומת קסם, על אדמות שבמקור הופקעו מתושבי כפר קסם בשנת 1951. האדמות האלה, כרגיל, הופקעו מתושבי כפר, תושבים ערבים, והועברו לרשות גבעת השלושה. שזה לשימוש, לקיבוץ. בכלל, רשות גבעת השלושה מאוד רחוק מקסם ומכפר קסם. אל תקרא להם רשות גבעת השלושה, ברשותך, קיבוץ גבעת השלושה. תודה רבה. בוא נקרא לילד בשמו, זה קיבוצניקים. אוקיי. שלקחו אדמה שהייתה שייכת לערבים. והמדינה לקחה ונתנה להם. אבל קיבוץ גבעת השלושה, כאילו, חכה, תן לי רגע. בוא נגיד, זה כפר קסם וזה גבעת השלושה. זה לא שהם נמצאים ככה. ממש. גבעת השלושה פה, כפר קסם פה, ויש איזה חלק מהאדמות, אמרו לגבעת השלושה, גם זה שלכם. בדיוק. למה? למה? כי מאז 1948, תתקן אותי, אם בכלל סנטימטר אחד הוא עבר ליישוב ערבי. לא הוא עבר. יישובים ערבים לא עברו, לא תוכנית. זו התשובה. העניין בו שכפר קסם קובחה, ולדעתי נעשה עוול במשך שנים, ואני לא חוזר לנושא של טבח כפר קסם הכואב. עזוב, על זה כבר יש... לא, אבל כפר קסם מבחינת קרקעות ואדמות, קודם כל כביש 5 ותחנת... קו המתח, שנייה, המתח הקבוע, הגבוה שעבר... סעיד, יש לנו זמן, אני רוצה להתמקד רגע בתחנת הכוח קסם. כן. ברשותך. עזוב, העוולות שעשו לכפר קסם, והחיתוכים של האדמות, כבישים, קווי מתח, לקיחת הדימה... ברור. מה הסיפור של התחנה? לקחו אדמות לכפר קסם, הן צמודות לכפר קסם. וגם לראש העין, אני תושבת ראש העין, שכנה של סעיד. ראש העין גדלה קצת. ראש העין בעצם גובלת בכפר קסם. נכון. והשטח הזה נמצא בין ראש העין לכפר קסם. וזה שטח שלא קשור לגבעת השלושה. גבעת השלושה לא משיקה. זה שטח שהוא מבחינה מוניציפלית, הוא שייך למועצת דרום השרון, ושייך... בהסכם חכירת קרקע לחקלאות, לקיבוץ גבעת השלושה. חקלאות. ובאמת יש שם חקלאות? אולי היה פעם טירס, לא יודעת, ראיתי שם פעם. אבל okay. בעצם הקיבוץ חבר ליזם, שהוא אגב מנכ״ל משרד האנרגיה לשעבר. שנייה, גבעת השלושה זה גם קיבוץ, שיש להם עוד קצת דברים שהם לא חקלאים. כן, כן, הם חרגו. האמת היא, יש בעיה אמיתית, כיוון שהקיבוץ כבר חרג בהרבה ממה שמותר לו על פי חוק. לשימוש לא חקלאי בקרקעות. הרי יש איזו מגבלה לקיבוצים. חלוצים, קיבוצניקים, נו. והם בעצם מנסים להפוך את הקרקע החקלאית הזאת, שנמצאת בינינו, חלילה לא ליד הבתים שלהם, למכרה זהב. והם חברו לאדם שהוא משמש היום המנכ״ל של החברה שהם הקימו, חברת קסם אנרגיה. המנכ״ל הוא חזי קוגלר. מנכ״ל משרד... מנכ״ל משרד האנרגיה לשעבר. זאת אומרת, הוא ישב ברגולציה,
הוא עשה את הרגולציות, הוא קבע איפה תהיה תחנת הכוח הזאת, ואז הוא הלך ונהיה מנכ"ל החברה. וחבר והפך, כן, ובעצם... מי בעלים של החברה הזו? יש כמה בעלים. גם. הוא עכשיו, זאת אומרת, לא בהתחלה, עכשיו הוא אחד, הוא הצטרף אחרי שהתחנה התקדמה בתהליך האישורים. זאת אומרת, הוא לא נכנס מההתחלה לסיפור. לא מההתחלה. בהתחלה זה היה סיפור. עכשיו כדי לדחוף את המכה האחרונה, כדי... של גבעת השלושה וחזי קוגלר, ועכשיו מאיר שמיר הצטרף, והוא מחזיק את רוב המניות, יותר מ-50%. אני חייב רגע שתסבירו משהו, כי אנשים יושבים, בטח חלק מהם לא קולטים מה קורה פה. מה פתאום קיבוץ מקים חברה כדי להקים תחנה? מה פתאום בכלל מקבלים את זה על אדמה שלא קרובה אליהם? אז זה קשור להחלטת ממשלה מספר 2592. החלטת ממשלה על הקמת תחנות כוח, בשביל להקים תחנת כוח, היזם צריך רק להביא אישור זיקה לאדמה. זיקה לאדמה. זיקה לאדמה. עכשיו, הזיקה בו גם נושא מאוד בעייתי, כי אין זיקה לאדמה. כי דיברה... יש זיקה, לתושבי כפר קאסם. ברור, לא זיקה ל... מי השותף בפרויקט? גבעת השלושה. אולי לגבעת השלושה אין זיקה. אין זיקה, אין זיקה. למה אין זיקה? יש להם זיקה חקלאית. חקלאית. אין להם זיקה המכסה... לשימוש תעשייתי. למה? אין להם. לא שומעים את שניכם. סליחה. כן. אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. אני אגיד לך רק דבר מאוד מאוד חשוב. בהחלטת ממשלה 2592 מדברת על שני דברים, ששני הדברים האלה מבילים את תחנת הכוח. וזה העניין. והם לא מתקיימים. בהחלטת הממשלה מדובר במדויק איפה לא תקום תחנת כוח. קודם כל רגישות הידרולוגית, כפר קאסם וראש העין והאזור הזה רגיש הידרולוגית, יש לנו מאגר מהתהום הכי גדול, לא בארץ, במזרח התיכון גם. זה א', ב', אנחנו מדברים על הנושא של זיקה לאדמה. זיקה לאדמה, קיבוץ גבעת השלושה, לפי הבדיקות שלנו, המכסה שלו 60 דונם, הוא כרגע עומד על 113. הוא חורג, אז הוא לא יכול, הוא לא יכול. האדמה הזאת... רגע, אני רוצה להסביר משהו, כי אתה מאבד את האנשים. אנשים שומעים אותך, זה טוב שאתה, גם אני עצבני, אבל תן לי רגע להסביר ולשאול שאלה. יש לקיבוץ גבעת השלושה קרקעות שהן בתוך הקיבוץ. הנה, עוד הפעם. כן. כפר קאסם, ראש העין, גבעת השלושה, שטח המריבה. יש לקיבוץ גבעת השלושה קרקעות שנמצאות ליד הקיבוץ. שטחים פתוחים ליד הקיבוץ. בהנחה שהמדינה אומרת, אני עוברת על כל החוקים. עזוב עכשיו מה שאתה אומר לי. עזוב הידרולוגיה, עזוב מיצוי חקלאות. אני רוצה. למה הם לא בונים את זה בתוך הכפר, בתוך גבעת השלושה? למה הם לא לוקחים חלק מהאדמות? אתה יודע מה השעה מעניינת. למה הם לא עושים את זה? כי אתה צריך להסתכל קודם כל על האדמה, בשביל לדעת. האדמה הזאת משולש, מובלעת, בין אדמות כפר קאסם, מחלף קסם. אבל זה לא השאלה שלי. הם לא רוצים, הם יודעים שזה מזהם. זה רחוק מהם. הם יודעים שזה מזהם. זהו, אז מה המשמעות של... האמת היא, המשרד להגנת הסביבה אומר בצורה הכי מפורשת, שתחנות כוח מונעות בגז, מזהמות מאוד, מעלות תחלואה ותמותה, אני ממש מצטטת, שלחתי לך את החומר. כן, כן, כן. מעלות תחלואה ותמותה, וצריך להרחיק אותה מאוכלוסייה. עכשיו, כנראה קיבוץ גבעת השלושה גם יודע את זה, שבניגוד למה לקמפיין של משרד האנרגיה, שהגז הוא נקי וטבעי, כמעט כמו ביצים אורגניות, אוקיי, זה לא נכון, זה לא, אנחנו יודעים את זה. זה מזהם, ומשרד להגנת... הם לא רוצים שזה יהיה לידם, אז הם דחפו את זה בין ראש העין לכפר קאסם. קיבוץ גבעת השלושה אומר, קיבוץ גבעת... בואו נדייק רגע, קיבוץ גבעת השלושה, שבראש הקונגלומרט הכלכלי שלהם, עומד חזי קוגלר, מנכ"ל משרד האנרגיה, לשעבר, הון שלטון, אומר, ימותו תושבי ראש העין וכפר קאסם, נהרוס את האקוויפר, אבל אנחנו נשליש לכיסנו מעות. לגמרי, לגמרי. האבסורד הגדול הוא שבעצם, אני משתתפת בדיונים בוועדה על תשתיות לאומיות, שזה הגוף שבעצם מאשר תשתיות לאומיות, וכל הגופים הממשלתיים, קרי, מקורות, רשות המים, משרד הבריאות, מתנגדים למיקום של התחנה. אומרים, אתם מסכנים פה את המקום. אז מה הבעיה? אז למה התוכנית הזאת לא נופלת פשוט? שאלה טובה, הון שלטון? לא יודעת. לא אמרתי. לא, יש פה לחץ מאוד כבד ממשרד האנרגיה לאשר את התחנה. למרות ש... אוקיי, האם בכלל יש צורך? לא עומדת בקריטריון. גם אין צורך. אין צורך. מדינת ישראל נמצאת ביתרות, בעודף של הספק מותקן. את זה תסתכלו בדוח חברת החשמל האחרון, וגם מבקר המדינה בדוח ב-2017 אמר שבעצם יש עודף של ייצור חשמל, ומי משלם על זה?
אנחנו אזרחים, מיליארדי שקלים בשנה. ושלא לדבר על הזיהום שנוצר. וזיהום אוויר. הזיהום שנוצר מזה? זה נון אישו, לצערי. לא, אותנו זה הכי מטריד, כי אנחנו גרים מאות מטרים מהתחנה. עכשיו בוא נדבר רגע בתכלס, הכי פשוט, תחלואה. פותחים את הדבר הזה. מה בערך? הרדיוס של ה... כן, והרדיוס של הפגיעה. 10 קילומטר. 10 קילומטר זה טווח הפגיעה, גם קיבוץ גבעת השלושה. חכו רגע, תביאו רגע לשאול את השאלה. כן. וקיבוץ גבעת השלושה נמצא ברדיוס של 10 קילומטר? כן, הם בפנים, אבל הם לא רואים. הם בפנים, עד רמת גן זה יכול להגיע גם. זאת אומרת, שמה שאתה אומר לי, הם עד כדי כך לא קולטים את מה שהם הולכים לעשות, את הנזק הסביבתי, הם הולכים בעצם לחרב את האזור הזה המיידית, כפר קסם ראש העין, גם שלהם וגם להגיע לרמת גן. כי נראה צבע הכסף מסנבר את העיניים. אז זה מה שקרה לאנשי הקומונה, הקיבוצים וכולי, הכסף הגיע וזהו. להם אשליות. בואו נרגע להגיד לכם מה היו התגובות, כדי שתוכלו להגיב לתגובות, כי זה חשוב. אז התגובה הראשונה שלנו היא משרד האנרגיה, עם משרד האנרגיה נמסר כי התוכניות להקמת תחנות כוח מבוססות גז טבעי שמטרתן הבטחת צורכי החשמל של כלל אזרחי מדינת ישראל נבחנות על ידי מוסדות התכנון. במסגרת זו נבחנים ההיבטים הסביבתיים, הבריאותיים והתכנוניים לרבות תזכיר ההשפעה על הסביבה וכן נשמעות התנגדויות הציבור. כל החלטה על הקמת תחנת כוח תתקבל רק בהתאם לצורכי המשק ורק לאחר קבלת האישורים הרלוונטיים מוסדות התכנון. 1. 2. תגובת קסם אנרגיה. פרויקט תחנת הכוח מקודם בוועדה לתשתיות לאומיות וטל כתוכנית תשתית לאומית החיונית למשק האנרגיה שתפחית את הזיהום מתחנות הכוח הפחמיות ותיתן מענה לצורך בהקמת תחנות כוח במרכז הארץ בקרבה לאזורי הצריכה והביקוש לחשמל ובצמידות לתשתיות הולכות וקיימות הדרושות לתחנה. עבודות הקידוח באתר לבחינת ההיבטים ההידרולוגיים מבוצעות בהתאם להחלטת הוות"ל ודרישות הגופים הרלוונטיים על פי כל דין. עכשיו okay. רגע שנייה, אני רוצה להגיד לכם משהו, אני כבר שנה וחצי מנחה את התוכנית הזאת. כל התגובות בעצם לא אומרות כלום, כולל שתי התגובות האלו. אני לא מבין מה הם אומרים. בוקי, אני אגיב על קסם ואת תגיבי על משרד קסם שלך. בדיוק. אז לגבי הוותל, הם פשוט מאוד מתעים בתגובה הזאת. התגובה היא לא, היא שקרית גם. הם הגישו, באוקטובר שהגישו, ניגשו לוועדת ותל, הם הגישו דברים לא נכונים. לדוגמה, הבאר של כפר קסם, העלימו אותה, העלימו אותה מה... התזכיר. בדיוק. ומישהו בודק אותם? מישהו בודק את ה... עובדה, שלחו אותה, שלחו אותם לעשות בדיקות של קרקע ותזכירים אחרים. אז זה לא בדיוק, התגובה היא תגובה מתחמקת לדעתי. זה אם אני עדין. תכלס קסם. ממה שאנחנו רואים, רוצים להקים. שהם לא עומדים בקריטריונים, הוותל מאשר בכל זאת. זאת אומרת, זה... יאשר. שנייה, אני רוצה... זה לא נכון פשוט, אנחנו רואים שזה... אני רוצה להגיד לכם משהו, תראו. האינטרס של קסם אנרגיה ברור לי. כסף. יש שם כסף והרבה כסף. קסם הכסף. נכון, גם וגם. ברשותך, אני רוצה שתגיב לי רגע למשרד האנרגיה, כי הרי התגובה של משרד האנרגיה... צריך. אוקיי, מצוין. צריך. עכשיו, הטענה היא, ואני יודע, כי בדקתי, לא צריך. בוודאי. יש הם עודף, משקרים. הם משקרים במצח נחושה, וזה כמה שקרים. זה לא רק שלא צריך, למה לא צריך? כיוון שהיום יש עודף של 33% מעבר לצריכה המקסימלית, שצריך רק 20%. מבקר המדינה אמר שזה עולה מהכיס של כולנו מיליארדי שקלים בשנה. למה? כי התחנה הזאת שתקום ללא צורך, משלמים לה פר האספק שלה, שהוא 780 מגוואט, סליחה על זה, גם אם היא לא פועלת. זאת אומרת, הם יקבלו כסף, כסף סגורים. כסף, בכל מקרה כן, הם מסודרים. בתעריף להזכיר... יותר נמוך אמנם, אבל הם מסודרים. בסדר. לא אז לא צריך כסף. את זה. אז אני רוצה להזכיר שם ברשותך. כן. אולי זה המפתח לעניין? חזי קוגלר. חזי קוגלר. כן. זה המפתח לעניין. יש לו... אנחנו לוקחים אנשים, שמים אותם במנהל הציבורי, להיות בעצם הנציגים שלנו, שהם עובדי ציבור, ואז הם תוקעים לנו סכין בגב בצורה הזאת. זה התהליך. כנראה. וגם עד הרגע פוליטי של נבחרי הציבור, האם הוא מגן עלינו? אין, אנחנו, הוות"ל הוא גוף דורסני, הוא גוף שמעל לכל גופי התכנון במדינת ישראל. משרד הבריאות שמדבר שם והוא נגד התחנה, הוא בעצם משקיף בלבד דבריו לפרוטוקול. בעצם כל הדיבורים האלה שהדברים ייבחנו וייבדקו, הם נבחנים, יש ריג'קטים, יש התנגדויות, ופשוט מתעלמים מהם. וגם הטענה שהיא לא מזהמת, זה לא נכונה, כי יש לנו עצומה של 120 מדענים ישראלים שחתמו, וחוות דעת שהתחנות כוח
בגז מזהמות. נכון שזה מזהם 42% פחות מהפחם, אבל עדיין אנחנו באירופה היום הגישה לאנרגיה מתחדשת. אנחנו לא יכול להיות שאנחנו רוצים מתיימרים להיות מדינה מודרנית כמו מדינות המערב, ואנחנו לא בכלל 1% מהאנרגיה זה אנרגיה מתחדשת. אז אני מבטיח לכם כזה דבר. א', זה מאבק חשוב בעיניי, זה מאבק סביבתי חשוב, זה טוב סוף סוף שגם יהודים וגם ערבים משתפים פעולה בעניין, זה מצוין. אני רוצה להודות לכם יפה וסעיד, אני מקווה שאנחנו נראה המשך לעניין, אנחנו ממשיכים לעקוב, אם יהיו שינויים אנחנו נשמח לחדש את הקשר ולהביא אתכם לאולפן כדי לשמוע מה קורה עם העניין הזה, אתם תשימו לב לגבי מה קורה. יום חמישי בשבוע ואנחנו חוזרים לנוהג שלנו שקצת הזנחנו, אבל אנחנו צריכים לחזור אליו. אתם תעלו את השקופית ואני אומר, אני רוצה לראות את השקופית באוויר. היום הוא ה-1943 של אברה מנגיסטו בשבי החמאס, ועדיין איננו יודעים כלום. מדברים על הרבה דברים, לא מדברים על הילד של כולנו. אמא שלו, אבא שלו, כל המשפחה, כולל אנחנו, המשפחה הלאומית שלו, מחכים לו בבית. הגיע הזמן שמדינת ישראל תבין שכולם הם הילדים של כולנו, ולא צריך להבדיל בין ילדים. אני רוצה להודות לאור סרי שהייתה איתי שעה שלמה, תודה רבה, אני רוצה להודות לכל הצוות באולפן. אור שעשתה פה אחלה פלור היום, תמי שמע שעשתה פה את שפת הסימנים, רונן, אסף, יוגי, כולם פה בשידור עושים חגיגות. יום חמישי, שבת שלום לכולכם, אוהבים אתכם, נתראה ביום ראשון, 20:00, אני פה על הכיסא, יהיה בלגן. לילה טוב.